חזרנו אליכם, הקיץ סתם, החגים נגמרו מזמן, החורף מתחיל בישראל ובאירופה הוא כבר ממש בעיצומו. אבל הרבה מכם חושבים שזה לא הזמן האידיאלי לחופשה, אבל אנחנו, כלומר כתבנו לירן לוי, תכף יוכיח לכם אחרת, עם כל הפרטים והדילים השווים, הוא נמצא איתנו כאן באולפן. לילה טוב, יואל. לילה טוב, נועם. זה בדיוק הזמן לצאת לחופשה. זהו. האמת שאשתי הציעה לי בימים האחרונים לבקש מההורים לשמור על הילדים בחנוכה ולצאת לאירופה לאיזה 3-4 ימים. לא כל כך הבנתי מאיפה בא הרעיון. היום זה נשמע קצת יותר הגיוני. תראה, בקיץ ובחגים הישראלים, ולא רק הישראלים, צריך לומר, גם משאר העולם יש תיירות מאוד גדולה, ויש הרבה אנשים שיוצאים לנפוש, ואתרי התיירות מאוד עמוסים עם הרבה מאוד אנשים, ולפעמים זה אפילו קצת יכול להרוס את הטיול. לעומת זאת, בחורף, כשתיירות היא מאוד נמוכה, יש לך הרבה יותר, אתרים הרבה יותר נגישים. אז בוא נתחיל לרוץ, תן לנו דוגמאות לכמה מקומות שבדקת עבורנו. בוא נתחיל עם ברצלונה, קטלוניה, עדיין אין קטלוניה, אבל ברצלונה, בחגים, בהחלט סוער שם. אבל חייב לומר, לא באזור התיירות, אלא במקומות אחרים בקטלוניה. בחגים היו משלמים 865 דולרים זוג. עכשיו, בחורף, זה 679 דולרים, מחיר לזוג, טיסה פלוס מלון. בואו נעבור לבודפשט, יעד מאוד רומנטי לזוגות שאוהבים ככה לטוס, גם עם שלג שיכול להיות שם, יכול לעשות את האווירה מאוד רומנטית וכיפית. 617 דולרים זה עלה בחגים. עכשיו, שים לב, נועם, המחיר צנח ללא פחות מ-393 דולרים, לא פחות. יפה. 625 דולרים המחיר היה בחגים. שים לב, הרבה יותר מ-50%, 274 דולרים יעלה לך עכשיו להזמין לשם חופשה. אמסטרדם, יעד פופולרי שתמיד כיף לטוס אליו, גם הרבה מאוד שלג אפשר למצוא שם בחורף, מקום מאוד רומנטי. שים לב, נועם, 1,062 דולרים שילמו בסוכות בחג האחרון בשביל לשעות שם הזוג, שזה בעצם טיסה פלוס מלון. עכשיו, זה בחודש נובמבר, יעלה 600... תן לי לנחש, בארץ המגב אין שינוי. 676 דולרים באמסטרדם, והמקום היחיד שאין בו שום שינוי, זה רומא, אבל יש הסבר. למה? למה? אין מספיק טיסות, אין בכלל יותר נכון ליתר דיוק, טיסות לואו-קוסט לרומא, ולכן המחיר עדיין מאוד גבוה, מה שמראה שהטיסות בהחלט מוזילות את מחיר החבילה. טוב, איטליה תמיד אוהבת לשמור על לבל גבוה. יפה. טוב, אז הנה המחירים, האחוזים, הירידות, העליות, הפרטים, האייטם המלא באתר ערוץ 20, אם אתם ככה פספסתם, אבל אתה יודע מה, הבאת הרעיון כמו שנקרא, אולי אפילו זה הזמן לתכנן חופשה חורפית. לירן לוי, תודה רבה. תודה, לילה טוב. לילה טוב.